יאיר ליפור, צלם, והיום בימי קורונה אני אלמד אתכם איך משתמשים בסמארטפון לצילום של הילדים שלנו בבית. הדבר הראשון שהכי חשוב הוא לנקות את העדשה. מיקום הצילום שלנו חשוב שיהיה נקי בדיוק כמו שאנחנו מנקים את המשקפיים. הדבר השני החשוב הוא להחזיק את המצלמה לרוחב. בצילום לרוחב אנחנו מקבלים הרבה יותר שטח, ואנחנו גם נראה את זה על המסכים שלנו שגם הם לרוחב הרבה הרבה יותר טוב. חשוב לנו לשים לב שאם אנחנו מצלמים בבית ויש לנו נקודות אור מאחורי הילדים, לא לצלם אותם ליד חלון או ליד הגינה, אלא לדאוג שבאמת רמת התאורה תהיה אחידה. המצלמה שלנו עושה פוקוס ותאורה באופן אוטומטי. לכן, אם יש נקודת אור חזקה, היא תיקח אותו כחלק מהתאורה של הפריים שלנו. אפשרות אחרת היא פשוט להזיז את הילדים ולתת לחיצה אחת על אחד הילדים, כך שהפוקוס יישאר קבוע אליו גם אם הוא יהיה בתנועה. חשוב מאוד כשאנחנו מצלמים להחזיק את המצלמה בצורה יציבה. להסתכל על האובייקט שלנו, ללשום רגע ורק אז ללחוץ. חשוב מאוד לא להשתמש בתקריב. התקריב שלנו במצלמות, מלבד האופציות שקיימות בתוך המצלמות עצמם, כל שאר האפשרויות כשאנחנו עושים עם האצבע לפני צילום, אנחנו פשוט מורחים את הפיקסלים ולא באמת עושים תקריב כמו שאנחנו עושים במצלמות ה-DSLR עם העדשות. צילום סלפי, איך לא? אז כשאנחנו רוצים לצלם סלפי, העצה הכי טובה שלי בשבילכם, ואני משתמש בזה בעצמי, היא קודם כל להשתמש בטיימר. טיימר שתי שניות, זה אומר שיש לי שתי שניות לכוון את התמונה כדי לצלם אותה. הדבר הנוסף הוא שאני תמיד אחזיק את המצלמה טיפה מעליי, והמבט שלי, המבט של העיניים שלי, יהיה לעינית לאותה נקודה שבה יש את המצלמה ולא למסך. לראות את עצמי אין טעם, אני רוצה להוציא תמונה שבה אני באמת מסתכל לתמונה עצמה. לכן שוב פעם, אני מחזיק טיפה מעליי, נותן טיימר שתי שניות, מסתכל לעינית, בונה את התמונה, וזהו. שיהיה לכם בהצלחה, ונקווה שנעבור את הקורונה בבריאות ובשלום.